שתיים, אחת. את לא בקצב הגותי, את לא בקצב. אריאל ואילנה, סתם. ביט, בוא נעסוקה. תרוצי על שלומית. איפה אתם הולכים להיות בחג? הפרלמנט, הקבינט, מישהו הזמין מישהו? ברור, מה זה? דינה הזמינה אותנו. גם טליה הזמינה אותנו. ומה עם הפרלמנט? הם מוזמנים תמיד באהבה. איתנו לא דיברו מהקבינט. קיבלתם הזמנה. לא הרימו את המכשיר קשר מהקבינט פשוט. אם לא הייתי, הם לא היו מקבלים הזמנה. תגיד את האמת. בטח שכן, אבל אנחנו עוד רחוק, כאילו אנחנו... עדיף שתעצרי. היה איזה רגע שטליה ושחף חיכו לרגע שתצאי מהבית בשביל אולי שמשהו יקרה ביניהם. כאילו זה מדי גדול להגיד חיכו לרגע, זה יוצא מהקשרו. את לא חושבת שמגיע לך אולי איזה סליחה, משהו? אני לא צריכה את הסליחה שלהם, כי הם חיו את החיים שלהם בתוך בית האף, ואני שמחה בשבילם לראות שזה המשיך ככה, ועובר את מבחן המציאות גם בחוץ. דניאל, אתה חושב שאתה צריך לבקש סליחה ממישהו מהבית? אולי אילנה? אין לי על מה לבקש ממנה סליחה, היינו בחברות ממש טובה. אבל מה באמת היה שם? תראה, זה באמת עבד, ואז פתאום זה פשוט הפסיק. זה קשור לדנה אולי? אני מת על זה שאת מנסה להוציא את זה על דנה. אני ואילנה היה לנו דרך מאוד ארוכה, שהיינו נכנסים גם, אם אתם לא יודעים, לטיפולים זוגיים אצל האח הגדול. רציתי שאילנה תיפתח אליי עוד. אתה רווק, בקיצור, רווק, מחפש זוגיות? הכל על סימן שאלה כרגע. עכשיו, אבל חבל, אולי בנות ישראל רוצות לדעת. בנות ישראל, אני שרוף עליכם. באמת, אם אנחנו מדברים על זוגיות, אתה דווקא הגעת לתוך בית האח הגדול, כן בזוגיות, נכנס בלי לדבר עליה, בלי רצון לחשוף את זה אולי. תראי, כביכול לצאת מהארון לכל המדינה. אף אחד לפני זה לא ידע שאני ביסקסואלית. ואחרי שבוע, שבועיים, הרגשתי שאני נמצאת בנקודה, שאני מתגעגעת את הבן אדם הזה, שאני מרגישה שהיא חסרה לי, אני אוהבת אותה, ושאני כן שלמה עם זה שכל המדינה ידעה שאני יצאתי מהארון, וזה ממי שמרינה. שרין, את פנויה לעצור? כן. כן, את מחפשת האחד? אני לא מחפשת אותו, כשהוא יגיע, הוא יגיע. מה את מחפשת בגבר חלומותייך? קודם כל, אני צריכה תירוש בשביל זה. הוא צריך להיות בחור טוב. הוא צריך להיות מצחיק נורא, מפרגן. נראה לי שהיא מדברת עליי. חוש הומור. ספונטני. ספונטני, רגיש. יש פה זוג, מרינה אומרת. אנחנו עוד לא יוצאים מארון הזוגיות, אנחנו מבשל על זה. מי לדעתכם יחזיק? אליה ובר, טליה ושחף, או נתנאל ודיאן? אני על בר ועל אליה ולכת. אני טליה ושחף. דניאל ואילנה, סתם. צוחק. אבל... לך תדע, never say never. Never say never. טליה ושחף, אני שרוף עליכם. לדעתי אתם מתחתנים. אתם מתחתנים. לשלושת הזוגות. בלנקו, אתם מתחתנים. בהצלחה. בנות, אני רואה שהבנתם את הווייב שלנו פה בסוכה. אתן נוסעות עם הילדים בבית, אתן? תגידי, את נורמלית? זה חובה, זה מסורת. לטובת מי שלא צופה בבנות ברק וחבל, איך הגיעו אליכם? זה לא משהו שקורה אצלכם ביום-יום. אנחנו נמצאות ברשתות החברתיות. זה גם משהו שלא קורה ביום-יום בציבור החרדי בדרך כלל. תגיד לך חוויה בבני ברק, אני אגיד לך מה החוויה הכי שיש לך על הרחוב המון המון סוכות, ואתם שומעים? וואי, זה... שומעים את המוזיקה, אנחנו... מסוכה לסוכה, ואז כולם שרים ביחד. איזה מדהים זה. איך נראה הסוכות בתל אביב אצלכם? לא, חיים, בירת תל אביב התקטנה, איפה אני עושה סוכה? לרוב אני לא בארץ בכלל בסוכות, אני חייבת להגיד, אז כאילו, זו פעם ראשונה שלי, אז... איזה לוקים את עושה לסוכות? תקופה נורא נורא כיפית, כאילו, ל... כן, לחדש קצת המלתחה, לחדש את הארון, אני... אני חושבת שלבן זה כאילו תמיד הכי כיף, אבל כמו שאת רואה אני היום בבייבי נגיד, אז זה כיף כזה גם לצאת מהקומפורט זון. אם עכשיו הייתן יכולות להזמין אליכם לסוכה, כל בן אדם שהוא, מישהו חי, מישהו מת, גבר, אישה, את מי הייתן רוצות להזמין אליכם לסוכה? לאושפיזין. יש הרבה שאני רוצה. מי? תני לי, תנו לי דוגמאות. אני הייתי רוצה להזמין את אמא שלי. היא רוצה להזמין את סבא שלי. לא בחיים, והייתי רוצה... והיית רוצה שהיא תהיה... כן. הייתי אולי מזמינה את תומר אדם שעשה לנו פה שמח. נכון, למה לא? איזה נצלנית. יואו!